האולפן הפתוח, ערב טוב עם ישראל היקר, אוטוטו חג השבועות, איזה תענוג, איזה כיף. אנחנו כאן בתוכנית נוספת של האולפן הפתוח שתחולק הערב לשניים. קודם כל קצת ענייני היום, כל מה שקורה, כל מה שאתם רוצים לדבר עליו כרגיל. ואחר כך בהמשך התוכנית יהיה כאן הרב שמואל אליהו, נושא החג, עם השאלות שלכם. מהבית, שאלות הלכתיות, שאלות בענייני החג, יחד עם השבת, יש הרבה עניינים ודברים מעניינים. ערב טוב לאורחים שלנו, פעם אני אתחיל מהצד הזה, עורך דין אביחי חג'בי. ערב טוב לצופים, חג שבועות, שמח לכל עם ישראל. אתמול מהכותל ככה, הלל ביטון רוזן, היה עם חבר'ה צעירים, אמרו, איך הוא אמר? שבועות, שבועות. אז זה חג שבועות, על שם שתי השבועות שהאלוהים נשבע לעם ישראל. עורך דין אילן ציון, ערב טוב. חג שמח לכולם, ערב טוב. שמח. ערב טוב. אז נחמד שכולכם כאן איתנו. בואו נפתח קודם כל קצת עם הנושאים, העניינים שיש לנו על סדר היום. קודם כל המינוי של עוזי פוגלמן, נשיא העליון. תן לנו לכיוון, ל-2023. כן, פה... איזה... תכניס לנו קצת לעניינים. כמה מילים. קודם כל... הנשיא הבא של בית המשפט העליון, עוזי פוגלמן, אני חייב לומר, אחד השופטים האקטיביסטים, הקיצוניים ביותר בבית המשפט העליון, שורת פסיקות מאוד מאוד קיצונית, ראינו את זה לאחרונה, צריך להבין, הוא אמור להיות ממונה על, על פי מה שנקרא עקרון הסניוריטי. עקרון הסניוריטי זה עקרון שאומר שבעצם מתמנה השופט עם, עם הצעיר ביותר בעצם שיכול להיכנס, שנותר לו הכי הרבה ותק לצורך הכהונה שלו שם, ולמעשה הוא אמור, הוא הבא בסדר להיבחר. אחת הבעיות בעיקרון הסניוריטי היא שלמעשה אפשר למנות בצורה הזאת הנשיאים מראש. כך שאם למשל לצורך העניין אסתר חיות מונתה כשופטת מאוד צעירה לבית המשפט העליון, היא הייתה שופטת עם הוותק הרב ביותר כאשר הגיעה התורה, ולכן היא מונתה כנשיאת העליון. דרך אגב, העיקרון הזה נתקף, והוא גם נתקף הפעם האחרונה בוועדה לבחירת שופטים, וחשוב מאוד, אנחנו כבר אומרים... שונה החוק לפני מספר שנים, על שם שופט נשיא בית המשפט העליון גרוניס, זה אמנם שונה שוב פעם מחדש. כן, כן, בדיוק. אבל הנקודה היא שפה הגענו לנקודה מאוד חשובה, לצומת דרכים מאוד חשוב. אני כבר אומר שאנחנו מתכוונים להיאבק בנושא הזה. אנחנו דורשים שהוועדה לבחירת שופטים בבחירה הבאה כבר לא תבחר על פי עקרון הסניוריטי, אלא תבחר מבין השופטים את השופט המתאים ביותר. דרך אגב, מה שקרה בפעם האחרונה היה, שהסיטואציה נוצרה הייתה שחלק מהשופטים פשוט הודיעו שהם לא יצימו את מועמדותם לנשיא העליון, אם לא יעמדו בעקרון הסניוריטי. אני אומר דבר נורא פשוט, הפעם אסור לוותר בנקודה הזו, צריך לבחור בלי לשאול אותם, ואותו שופט שלא ירצה להיות נשיא העליון, לא לפי עקרון הסניוריטי, פשוט צריך לפטר אותו. צריך לפטר אותו ולשים שופט אחר, עד שנמצא מישהו אחר, אבל צריך להפסיק עם העיקרון הזה. העיקרון הזה יאפשר בעצם לברק לבנות לעצמו את החונטה הזו, והגיע הזמן, בדיוק אגב עם פוגלמן, שלא יכהן שם. יש איזה, תראה, יש איזה כמה נקודות זווית אחרת על שיטת הסניוריטי. הזווית הראשונה היא ששיטת הסניוריטי, אני רוצה לגלות לצופים בבית, היא בניגוד לחוק. חוק יסוד השפיטה, סעיף 4א לחוק יסוד השפיטה, קובע שנשיא בית המשפט העליון ייבחר על ידי הוועדה, ימונה על ידי נשיא המדינה, וייבחר על ידי הוועדה לבחירת שופטים. שיטת הסניוריטי הפכה את הוועדה לבחירת שופטים לחותמת גומי. מאחר שבוועדה לבחירת שופטים ישנם שלושה שופטים, ונשיא בית המשפט העליון צריך להיבחר ברוב של חמישה, ואם יש לך שלושה, יש וטו לשופטי בית המשפט העליון. זה אחד. עכשיו, הנקודה השנייה היא ששיטת הסניוריטי גם מפלה נשיאי בתי משפט אחרים. הרי איך נשיא בית המשפט המחוזי, למשל, נבחר? הוא נבחר על ידי שר המשפטים בהסכמת נשיא בית המשפט העליון, לאחר שהייתה ועדת איתור. זאת אומרת, מעבר לזה ששיטת הסניוריטי היא בניגוד לחוק, גם יש לבחירת נשיא בית המשפט העליון, מה שנקרא, סמכות משל עצמו, בניגוד לנשיאי בית המשפט אחרים. ולכן, מעבר לכך ששיטת הסניוריטי היא פוגעת באופן ברור בשיטת המצוינות, או שיטת ההתאמה, בניגוד לשיטת הוותק, ולכן בכל שלל ההיבטים והזוויות האלו, שיטת הסניוריטי צריכה ללכת מן העולם, להיפטר מן העולם. בדיוק. היה, אם אתם זוכרים, ניסיון של שר המשפטים, חיים רמון,
לשנות את שיטת הסניוריטי, ואנחנו יודעים איך זה יסתיים עם חיים רמון, שבמקום ששיטת הסניוריטי ייפטר מן העולם, הוא נפטר מתפקידו כשר המשפטים. כזה זכור היטב, כן. מה שלא יקרה לניסנקורן. נכון. מה שלא יקרה לו, זה ברור. ניסנקורן יום אחד במשרד המשפטים, לא ראיתי שר כזה, אין לו שום ידע. סליחה, אין לו שום ידע. יכול להיות שיש לו ידע, אבל בדברים שהוא אמר לפחות אין לו ידע. אין לו שום ידע. ראש הממשלה צריך להוכיח את הפרוטוקול. אין לו שום ידע במשרד המשפטים, ושר אחרי יום אחד קובע שהמנגנון שהוא הולך לפקח עליו, המנגנון הוא מנגנון מושלם, לא צריך לעשות שום שינויים, שום דבר, זה מראה על החובבנות, זה מראה על כך שמדובר בשר מטעם, ולא שר מטעם עצמו. גם אמר שראש הממשלה צריך להוכיח חפותו, זה מה חדש. לחלוטין שר מטעם. זה סטודנט של שנה א', צריך לדעת. לחלוטין שר מטעם. לא יאמן. דרך אגב, אם תרשה לי... אבל ראש הממשלה מינה אותו, צריך לומר. בסדר, ראש הממשלה מינה אותו בגלל המצב הפוליטי. לא אני מיניתי אותו, כן. לא עם ישראל מינה אותו. דרך אגב, אז אם תרשה לי, היום יש לנו אירוע חשוב מאוד, כי פורסם היום הנימוקים של פסק הדין, של 11 השופטים, שדנו בהדחה של נתניהו. אני חייב להגיד לך שלפני שבאתי פה לתוכנית, זה היה לא הרבה זמן מראש, ישבתי, פשוט התחלתי לקרוא את זה, זה הרבה עמודים, כן? אבל אני חייב לומר משהו, ואני חייב לומר משהו שגביו שאני מאוד מופתע, אגב. דרך אגב, באופן מפתיע, אגב, לכיוון השני, לא ציפיתי לזה. אם אתם זוכרים, בפסק הדין הזה, בסעיף 17, הייתה הפיכה. הם אמרו שיש נימוקים חריגים וקיצוניים שהם יכולים להתערב בבחירת העם. אני התחלתי לעיין ולראות מהם הנימוקים הקיצוניים, ונדמתי לומר לך, אני חייב לומר לך, שפתאום אני מגלה שהשופטים, כך זה נראה לפחות ממה שאני ראיתי, החליטו חזרו בעצמם, חזרו בהטענה הזו. פתאום אני רואה נימוק שהוא שונה. לכאורה, ודרך אגב, זה דבר, אני אומר את זה בזהירות רבה, אבל על פניו זה נראה, כאילו הם חזרו במידה מסוימת, הולכו צעד אחורה מאותו צעד שהם עשו. עכשיו, זה אגב סימן טוב, זה כבר מאוד, זה כבר מראה. זה יכול להיות גם סימן שנפתח משפטו של נתניהו, זה כבר לא מעניין אותם, עכשיו בסדר, יאללה, אכל אותה, ועכשיו נעשה מה ש... דרך אגב, להפך, אני כל הזמן אמרתי... נראה להם שנחזיר אמון. יפה, אז אני אמרתי שיכול מאוד להיות שהלחץ הציבורי האגרסיבי שהם נתקלו בו, עורר אותם. אבל תן לי, מה הנימוק? מה... הם לא, הם אמרו, תראה, מדובר בהחלטה שהיא ממש בלב העניין הפוליטי, חלקם אמרו שבכלל הם לא יכולים להתערב בנושא הזה, ככה אני לפחות הבנתי ממה שאני רפרפתי בפסק הדין. חלקם אמרו שפחות או יותר סגרו את האפשרות להתערב בזה, זה ממש הפתיע אותי, אני חייב לומר. ואני חייב לומר, התחושה שלי היא שהם נחשפו פשוט לעוצמת הזעם הציבורי שקרתה בגלל האירוע הזה. דרך אגב, נקודה מאוד חשובה, אגב, אנחנו אגב דענו את זה בעירור, ואתה יודע מה, אולי הם קראו את זה גם, אמרנו שבעצם, אם הם יעשו את הטעות הזו, יכול להיווצר מצב דווקא מהכיוון ההפוך, שיעלה איזשהו מישהו, כמו איזה מין מוסליני כזה, מהצד הימני בכלל, לא ימני, סליחה, מהצד הדיקטטורי, הקיצוני, לא ימני דווקא, שיכול פשוט ללכת לנסות להשתלט על משרד המשפטים, ואז להשתלט על עמדת ראש הממשלה, בגלל האפשרות הזו, שנפתחה בעצם להגיש כתב אישום ולפסול מועמד. לכן אני אומר את זה בזהירות הראויה, אבל על פניו יש פה איזושהי התפתחות של נסיגה אחורה, ואני חושב שזה צעד ראשון. אבל תודה שאתה אומר לעצמך, מעניין מה הקאץ' פה. האמת היא שאנחנו... יפה, בבית משפט אנחנו... אני רוצה להגיד משהו, אני לא קראתי את כל הנימוקים, אבל בסוף התוצאה היא אותה תוצאה במובן הזה, שהם קבעו שבמקרים חריגים הם יכולים להתערב בשיקול הדעת של חבר הכנסת. הם לא סגרו את זה לחלוטין. גם בנימוקים? עכשיו, כן. כי לא קראתי אותם עד הסוף. גם בנימוקים. עכשיו, מה קורה? מי מחליט מה הם המקרים החריגים? הם בעצמם. זאת אומרת, ברגע שאתה לא באופן סגור, אומר, השיקול הדעת של חבר הכנסת למה להצביע ולאיזו העמדה להצביע, היא שיקול דעת שאנחנו לא נתערב בו ומשאיר את זה למקרים חריגים, אז אנחנו יודעים בסוף שמהחריג, החריג הוא נהיה כלל, והחריגים האלו, מי שקובעים אותם, זה בית המשפט העליון. ולכן בסופו של יום עדיין הכוח נשאר בידם להחליט אם הם, בסופו של יום, אם הם מתערבים או לא. נקודה נוספת ואחרונה. רק לפני שאתה ממשיך, אני אהיה ככה, אם את זה נכון מה שאתה אומר, אז אני באמת לא יודע, אני צריך לראות, אני אחזור בי אפילו, צריך לראות את הנימוקים עד הסוף. לא, לא, גם אם בנימוקים זה נשאר, זה חמור מאוד. גם לא, בנימוקים אומרים שהם יכולים להתערב בשיקול דעת של חבר כנסת. הם אומרים את זה. במינוי ראש הממשלה, בשיקול דעת של חבר... כל החלטה של חבר כנסת... ככה זה נותר חמור. כל החלטה של חבר כנסת. אבל אני אומר שבסופו של יום, גם בכל הנושא של חוק הנורווגי, ומה שאנשים טענו ש-11-0 ניצחון, הם עדיין משאירים את זה, הם עדיין השאירו את זה במובן הזה, שכשהחקיקה, כשהיא תגיע, הם ישקלו אם להתערב או לא. בסופו של יום, כשמשאירים פתח מסוים, או סדק מסוים, שיכולים להיכנס בו, אני חושש מזה שהם יחליטו איפה הסדק הזה נכנסים ואיפה לא. אני חייב להגיד לכם שהמון המון תגובות שיש כאן,
כמו של אפי יצחק ואחרים דומים, של רק בחירות וניצחון ימין, אפשר יהיה לתקן את כל הקשור בעניין הזה. ואני כן מתחבר לזה, כי גם אם בגץ קצת פוזל ימינה, נקרא לזה כך, לציבור, הוא מבין איפה נמצא הרוב, ואתה יודע מה, יש עוד דבר אולי שהפריע להם, והם ככה קצת הורידו פרופיל, שפתאום ראו שיכול לקום אחד כמו אמיר אוחנה, ולהגיד להם, חבר'ה, בלבן של העיניים אנחנו עושים פה שינויים, נכון, לא היה לו רוב, אבל הם מבינים שעם שר כזה ורוב, הדברים משתנים. נכון. אז יכול להיות שמנסים ככה... יכול להיות. להוריד לעבוד. אני לא יודע אם בגץ פוזל ימינה, במיוחד לאור ההחלטה שניתנה השבוע, שמוציא תחת ידו בגץ צו מניעה, שבו הוא מונע מכוחות הביטחון להרוס את ביתו של מפקד החוליה, המחבל הנתעב הזה. זה פוגלמן גם היה מורף, נכון? כן, פוגלמן וענת ברון, שהם החליטו בדעת רוב אל מול השופט מינץ, למנוע את אותו הריסת בית, והשיקול שלהם הוא שיקול של שיהוי. השיהוי הזה נוצר אך ורק בשל הפנייה לבית המשפט העליון. זאת אומרת, הם מנסים, איך אני אומר, להחזיק את משקל גופם בציציותיהם. לא יכול להיות מצב שבגלל אותה עתירה יש שיהוי, ובגלל השיהוי הזה מונעים הריסת בית של מחבל, של מפקד החוליה, שמדאג לרצח... קצת תגובות. בן ציון ישורון כותב, בגץ יפסול כל חוק אשר ינסה לנשל את ריבונותם. מדוע שלא יפסול? דני בן יוסף כותב, בגץ שני צעדים אחורה, אחד עורך במקום. אז זאת אומרת שזה צעד אחורה. טוב. משה ששון כותב, ערב טוב מפלורידה, מי ייתן וימים טובים יותר יגיעו, לא מאמין במערכת המשפט. השאלה אם אתה גם לא מאמין במערכת המשפט האמריקאית מפלורידה. זה... טוב, שם השיטה היא אחרת לגמרי, הכל... תשמע, האמריקאים הם גם עם, תשמע, הם מבינים דמוקרטיה. מישהו הסביר לי השבוע, אנחנו מבינים דמוקרטיה, אנחנו פשוט לא עושים דמוקרטיה. זה נכון, אבל מישהו אמר לי, אגב, שבארצות הברית זה ממש נהוג, שהעם ממש דורש מהמועמדים, כן? לפעול עבורו. כל אדם אומר, תשמע, אתה מועמד, אתה צריך לפעול עבורי. אצלנו יש תחושה שהשופטים, כן, או בכלל, הפכו לאיזשהו של איטל, וכל אחד מפחד לומר מילה, כולל גם הפוליטיקאים שעובדים אותם, זה ברור. גם בחירת הנשיאים ושופטי בית משפט העליון נעשית בצורה אחרת. מאחר שהם יוצאים מנקודת הנחה ששופטי בית המשפט העליון מתערבים בעמדותיהם, גם בעמדות פוליטיות, גם בעמדות חברתיות וכדומה, ולכן צריך פלורליזם כחלק מנשיאי בית המשפט, ונשיא בית משפט ושופטי בית משפט העליון נבחרים על ידי נשיאי המדינה, לאחר שמבוצע להם שימוע בקונגרס. אגב, מה שאתה אומר... ולכן זה צריך לאמץ, אני חושב, את הדבר הזה. אתה אומר דבר מאוד מאוד נכון, אגב, וצריך לשים לב מאוד, טוב מאוד למה שאתה אמרת עכשיו. אלו, אתה שמת את ההבדל בין בית משפט עליון, שזה בית משפט רגיל, נכון? לבין בגץ, שזה בית משפט חוקתי. חוקתי. ובית משפט חוקתי באמת בארצות הברית, נחשב לאחת מהרשויות, יחד עם הסנאט והנשיא, וצריך את האיזון הזה בין הרשויות, והרשויות הזה יש לה גם גבולות סמכות, וכמובן, בגלל שהיא נותנת החלטות פוליטיות, צריך לבחור את השופטים שם, בדיוק כפי שצריך להיות בישראל, זה בדיוק הנקודה. ולכן אחד הדברים שאנחנו אומרים, שאנחנו נרצה פיצול בין בגץ לבין בית המשפט העליון. בגץ חייב להיות מופרד עם שופטים אחרים, שופטים חוקתיים, כאלה באמת שנבחרים, כאלה שעוברים שימוע, בדיוק כמו שאתה אומר. שהם מייצגים את מירב העמדות של האוכלוסייה הישראלית. נכון, הם צריכים להיות מייצגים, בדיוק. מוריס ביבס כותב, השופט מזוז אמר היום שיש כשל מוסרי. האמירה היום, אם ראיתם של השופט מזוז לראש הממשלה, שכאילו לא יכול לחיות, חדד את זה, זו אמירה מסיתה נגד החוק. לגמרי, לגמרי. ואתה יודע מה, זה לא רק הוא אמר. אני ראיתי גם שאומר השופט עמית, שמדובר בכתב אישום חמור. עכשיו, מה זאת אומרת? יש לי שמשהו לא ברור לי פה. איך אתה קובע? אתה יושב בערכת הערעור על פסק בית המשפט. אתה הראשון צריך להגיד לבן אדם. אתה אומר עכשיו, סליחה, לפני שמשפט יתברר שזה כתב אישום חמור. אני חושב שזה כתב אישום מופרך, טיפשי והזוי. זו דעתי למשל. תפור. אין לו שום סיכוי. אני חושב שהוא תפור. תפור לגמרי. אתה שופט עליון שאמור לדון בתיק, אתה עוד לא דנת בו. אתה קובע מראש שכתב אישום חמור, ומזוז מסיק מזה מסקנות? סליחה, הכל פה הפוך, סליחה. וזה בדיוק הסיבה שצריך להפריד בינם לבין בית המשפט. הכל פה תפור, נכון, תפור. נכון? יש הפוך ויש הפוך, פה זה תפור. לגמרי, נכון. תפור לגמרי. ויכוח. אמנם הנבואה ניתנה לשוטים אחרי חורבן בית שני, אבל אני לא אתפלא אם מזוז יישב בהרכב. אני חושב שאני אשאיר אותך פה שהרב ייכנס. אם יהיה ערעור, אני לא אתפלא אם מזוז יישב באותו הרכב של ערעור של ראש הממשלה. הכל אפשרי. הוא יגיד שהוא לא דיבר ספציפית על ראש הממשלה, אלא הוא דיבר,
הוא דיבר על ראש ממשלה, אחר. על ראש הממשלה החליפי. או ראש הממשלה התיאורטי. כן, בדיוק. גם הביטויים האלה של שופטי בית המשפט העליון, תראה, השופטים חיים בתוך עמם, שופטי בית המשפט המחוזי שומעים ביטויים כאלה, שומעים ביטויים של שופטי בית המשפט העליון. ואף שופט, בכל הערכאה שהיא, לא אוהב שהופכים לו החלטות. ולכן עדיף, כמו שהם, ישנם מקרים שבהם פוליטיקאים לא צריכים להתבטא, על אחת כמה וכמה אדרבה ואדרבה, ששופטים לא צריכים להתבטא, במיוחד על הליך שהוקם ועדיין חי בבית המשפט המחוזי. ולכן כל ההערות האלו וכל חוות הדעת שנותנים שופטי בית המשפט העליון בכל הנושא של ראש הממשלה נתניהו, עדיף שלא ייתנו. נכון. טוב, חברים שם בקונטרול, אנחנו נצא להפסקה קצרה. מיד נמשיך עוד כמה דקות איתכם. בהמשך גם יהיה איתנו הרב שמואל אליהו. הפסקה קלה, ואנחנו מיד, מיד, מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו לכבוד חג השבועות. שידור הזה הוא משולב, ומיד יהיה איתנו כאן הרב שמואל אליהו. גם בקטע של הזום, אתם יודעים, עכשיו כל מה שקרה עם הקורונה, לימד את כולנו להשתמש במערכות, גם מי שלא הכיר ולא הבין, וזה פותר לא מעט בעיות ומעלה אפשרויות חדשות להגיע לציבור רחב יותר. בהמשך אנחנו נחזור לעניינים האקטואליים, נהיה איתכם כאן, תמשיכו לעקוב אחרינו. הרב שמואל אליהו נמצא איתנו לקו. כן, כן. או, חג שמח, כבוד הרב. חג שמח. אז אנחנו כרגיל כאן בערוץ 20, בערבי החג עם הרב, עם השאלות ההלכתיות. יש לא מעט שאלות של אנשים מהבית בדרך כלל שרוצים לדעת, במיוחד כשאנחנו מדברים על חג שמתחבר לתוך השבת. אבל לפני הכל, כבוד הרב, אני רוצה לשאול אותך, היום יצא את הנושא הזה של הגבינות, גבינות של חול, מחוץ לארץ, תוצרת חוץ. אולי נעשה קצת סדר ונסביר למה עדיף גבינות תוצרת הארץ, בלי קשר תמיד עדיף תוצרת הארץ. אז כבר אמרת, והסיבה מאוד פשוטה. גבינות זה מוצר מאוד רגיש, לדעת שהחלב הוא חלב כשר, יש גם חלב לא כשר. והמפעלים בחוץ לארץ, אלה מפעלים שבדרך כלל עובדים לא כשר. המערכות לא כשרות, חומרי העזר שמייצרים איתם את הגבינה הם לא בהכרח כשרים. הבעיה הגדולה ביותר היא בעיה שהם גם לא מחויבים לכשרות. זאת אומרת, מפעל בארץ מאוד מחויב לכשרות. אם תהיה תקלה חלילה, אז הוא יודע שהוא איבד את הלקוחות שלו. אבל מפעלים בחוץ לארץ, לא כל כך, גם אם תהיה תקלה בכשרות, יש לו את הלקוחות שלו. ולכן זה בעיה לא... לא, לא, לא טובה. לכן אנחנו מעדיפים לומר לאנשים, תיקחו מוצרים של ארץ ישראל. כן, אנחנו תמיד גם בעד ארץ ישראל ותוצרת הארץ, ובלי קשר בכל הדברים ובכל הנושאים, כמו שהרב אומר, השגחה בארץ הרבה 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 יותר רצינית, או רצינית לעומת מה שקורה בחוץ. אני רוצה לשאול את הרב, כי שואלים כאן מה המשמעות של החג עצמו, כי יש כאלה שמכירים את חג המים, כל אחד מכיר את זה אחרת. לא כולם נמצאים בבתי הכנסת, למרות שרבים, רבים הולכים, וגם ציבור שהוא לא דתי מכבד ומחבק את החג הזה, מתן תורה, כל הנושא מסביב. אבל מה המשמעות האמיתית של החג? המשמעות הגדולה ביותר זה שהקדוש ברוך הוא בחר בנו כעם ונתן לנו את התורה שלו, והמשמעות הכי גדולה. הדבר הזה קורה ביום הזה, לא רק, גם מלכות בית דוד נוסדת ביום הזה. אלה הדברים הכי משמעותיים. הדבר הזה הוא הדבר הכי משמעותי, מכיוון שהדבר הזה אומר, היום הזה נוצרנו לעם. היום הזה אנחנו קיבלנו את הערכים של התורה, הקדוש ברוך הוא נגלה עלינו. כעם שלם, עם שלם נהיה נביא. עם שלם מתנבא. עם שלם חווה את ה... התגלות של השם על הר סיני. זה עיקר העיקרים. זה דבר שמלווה אותם לכל אורך ההיסטוריה. היכולת שלנו להיות מחוברים עם הקדוש ברוך הוא ולהתנבא. וזה גם העתיד שלנו. כתוב שהקדוש ברוך הוא יהפוך את כולנו לנביאים. אשפוך רוחי על כל בשר. זה עיקר העיקרים.
מאחלך עליו, ונחמד. כן, אני בדיוק הורית שהיא מתגוררת בנתניה, היא שואלת, הנושא של מאכלי חלב. זאת אומרת, כל החיים, כל השנים, בשבועות, אנחנו עם חלב. מאיכן זה מגיע? מה המקור, מה המשמעות? האם יש חובה בכך? האם זה מנהג? זה מנהג, זה לא, אין בזה חובה. הטעם הוא בעיקר כדי להדגיש את החסד, חלב זה חסד, ולהדגיש את העובדה שמתן תורה זה מרחוב חסד, מרחמים, מאהבה, ממש כמו כאשר עיסה האומן את היונק. זו הדגשה החשובה, הדגשה שהכל פה נעשתה מאהבה. מתן תורה ניתן מאהבה. אהבת עולם מבטיח. יש גם סיברים נוספים, יש סיבר טכני. אומרים שכשקיבלנו את התורה, אז פשוט... הדבר היחידי שהיינו יכולים לאכול זה מאכלי חלב, כי כל הכלים היו טרפים, לא היינו רגילים לאכול בקשרות. אז מאכלי חלב לא צריכים בשירות, אפשר לאכול את המקומות שהם. יש עוד הסברים נוספים, העיקר ההסבר ההלכתי זה כדי שנאכל בחג השבועות גם ארוחה בשרית וגם ארוחה חלבית. למה? כדי שיהיה שני לחם, כמו שהיה בבית המקדש, שהיו מקריבים שתי לחם. הנה, שלוש טעמים. כן. רועי ברדוגו מבקש לשאול את הרב על הנושא של לימוד כל הלילה, אולי מאיכן זה, וזה בעצם החג היחידי שרבים רבים מתכנסים יחד סביב, לאורך כל הלילה בעצם, ולומדים תורה. ההסבר הוא להראות את האהבה שלנו לתורה. אנחנו יודעים שכשבני ישראל קיבלו את התורה ומתן תורה, הם לא באו בחשק גדול, היה צריך קדוש ברוך הוא לכפות עליהם הר כגיגית, היה צריך משה להוציא אותם מן המחנה אל ההר, הם באמת לא הבינו את המיוחד שבתורה. אנחנו עכשיו רוצים לתקן את זה, אנחנו רוצים לומר, אנחנו מחכים כל הלילה בכיליון עיניים לרגע מתן תורה, כדי להראות את אהבתנו לתורה. כן, כבוד הרב אילנה שואלת באיזו סעודה בשבת אוכלים את עירוב התבשילים, אולי גם הסבר על הביצוע של עירוב התבשילים, איך עושים את זה בצורה הנכונה. עירוב התבשילים זה דבר שאנחנו מכינים אותו ממחר, זאת אומרת מיום חמישי, וזה חתיכת לחם, נגיד חלה או פיתה, ותבשיל, זה יכול להיות סיר מלא חמין, יכול להיות אפילו רק ביצה קשה. אבל זה צריך להיות מאכל ומאפה לחם. אנחנו מגדירים את זה כחלק מסעודת שבת. הטעם הוא כדי להכין את סעודת השבת כבר מערב יום טוב. שלא מייחד את יום טוב להכין את האוכל של שבת, אלא כבר מערב יום טוב אנחנו מכילים את האוכל של שבת, ואם חסר משהו אז משלימים ביום טוב. את האוכל הזה אוכלים מאחת הסעודות, זה לא משנה, או בערב, או בבוקר, או סעודה שלישית, גם אם לא אוכלים, לא קרה שום דבר. כן, ואולי הרב אני אשאל בגלל החג הזה, אבל בכלל על נושא של העברת אש. כל הנושא הזה על הדברים שמותרים לעשות בהבדלה הזאת של בין חג לשבת. באמת שאלה חשובה. בשבת אנחנו לא מדליקים אש ולא מעבירים אש, ובוודאי לא מכבים אש. ביום טוב... אנחנו לא מדליקים ולא מכבים, אבל כן מעבירים. הסיבה היא כדי שנוכל לבשל. בשבת אסור לבשל. ביום טוב מותר להעביר אש ומותר לבשל. לא לחבות ולא להדליק גפרור או מצל. אבל להעביר מנר דולק לגב אפשר, להעביר מנר דולק לנר אפשר. לחבות ולהדליק לא. כן. רינה שואלת, כבוד הרב, האם יש הבדל בין מועדי הדלקת הנרות של לפני החג ואחר כך של שבת? אז פה יש לנו את הרצף בעצם. כן. אז הדלקת נרות של החג, שזה למעשה ביום שישי, אנחנו מעדיפים להדליק אותן לפני כניסת החג. זה הדבר הכי טוב. אם אדם לא הספיק, אז האישה יכולה להדליק אותם בתוך החג, עדיף לפני הקידוש, שוב, אבל באופן של העברה, ולא באופן של הצטת גפרור.
והדלקת נרות של ערב יום טוב. והדלקת נרות של ערב שבת, זה רק לפני זמן הדלקת נרות, כמו כל שבת רגילה, גם פה אנחנו מדלקים בהעברת אש, ולא בהדלקת גפרור. אבל בכל מקרה, לפני כניסת שבת. כן, לפני כניסת שבת, והיום כבוד הרב סיימנו בעצם לספור את העומר. כן, בדיוק הערב ספרנו שבעה שבועות, זה מאוד מרגש ככה להגיע לסוף, לשמור על כל הימים, במיוחד שחצי מהימים היינו לא בבתי כנסת, לא היה מה שיזכיר לנו, אבל זהו, הגענו לשיא, היום זה מלכות שבמלכות, וגם להזכיר לנו שאנחנו אמורים להיות עם בן חורין ולא עם משועבד, לכן זה גם היום של דוד המלך, של מלכות. אז במיוחד אנחנו פה בארץ ישראל, אחרי 1900 שנה של שיעבוד, זוכים למלכות ישראל, אז היום הזה מקבל משמעות כפל כפליים. כן, אני רוצה, הרב, לקראת סיום, לשאול את הרב אביחי, שהוא גבאי בבית כנסת, כך הוא מעיד על עצמו, אומר, אני תולה את הירק בבית הכנסת, אבל אני לא מבין את המקור, או את המשמעות, אולי, אם נוסיף לזה קצת. המשמעות היא מאוד פשוטה. חכמינו מספרים שכשעם ישראל הגיע להר סיני, אז זה באמת היה הר במדבר, הר קרח. אבל מכיוון שבכל מקום שיש נוכחות אלוקית, יש חיים. זה פסוק, ואתם מדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. אבל כשהקדוש ברוך הוא יורד על הר סיני, כולו מלא פרחים, כולו מלא פריחה, כולו מלא עצים של ריח טוב, כולו מלא מעיינות, נחלים, הוא הופך להיות הר חי, הר מלא חיים. אנחנו רוצים להדגיש את החיות שבמתן תורה, את השמחה, את היותו מלא ירק, אז אנחנו גם כן מקשטים את בית כנסת בירק, כדי להדגיש את החיות שבתורה, את הרעננות של התורה. כן. אני רוצה, הרב, שאלה שלי לסיום. אנחנו בימינו אנו, יש הרי כל מיני דיבורים על ניסיונות לשנות את חוק הגיור, מתווה כזה או אחר, וכל אחד מתערב וחושב שהוא יודע יותר טוב מאחר, אבל גם חג השבועות הזה הוא בעצם הסימן של הנושא של גיור, רות המואביה וכל הנושא הזה. אם אנחנו לוקחים את אז להיום, ההשלכות, איך אנחנו רואים את זה בימינו? הגיור הוא למעשה תהליך מאוד מורכב. אני זכיתי כמה פעמים לשבת את בית דין לגיור. זה לא פשוט בכלל, כי בדרך כלל בכל דין אחר אתה אמור לברר מה שהיה בעבר, ובתהליך גיור אתה מברר מה שיהיה בעתיד. אתה מנסה להיות איזשהו סוג של חוזה עתידות, לראות שהאדם הזה שמתגייר, או בני הזוג שמתגיירים, הם באמת מתגיירים בכנות, ולא מתגיירים רק לצורך הטבה כלשהי. זה לא קל, מאוד לא קל. לצערנו, ראינו אנשים שהתגיירו ולא זכו באמת לשמור תורה ומצוות, וזה מאוד מעציב. מצד שני, אנשים שהם מאוד רוצים להתגייר, ואנחנו לא בטוחים בכוונתם. הכיוון הכללי הוא כן לקבל גרים, אבל כשאתה בטוח בכנותם. באמת אנחנו רואים שכל הגיור שנעשה היום, גיורים רפורמיים, זה לא מחזיק מים. זאת אומרת, הרבה אנשים התגיירו בגיור הזה, ולצערנו הם לא מרגישים יהודים, לא מחנכים כיהודים, לא מחויבים לשום הלכה יהודית, ולכן אנחנו ברבנות לא מכירים בהם. אבל אין ספק, יש יום שבו יהפוך לעמים שפה ברורה לקרוא כולם בשם השם, ואז העולם כולו יעבור מהפך. ואז העולם כולו יעבור מהפך. כן, אנחנו רואים גם מה קרה עם, ועדיין קורה עם נושא הקורונה, אז העולם כולו באמת בסוג של מהפך. ואיך אמרנו, הקדוש ברוך הוא הוציא את העולם לשיפוצים, תקופת שיפוצים, שדרוג ושיפוצים. הרב שמואל אליהו, אני מאוד מאוד מודה לך על הדברים, כרגיל, כמו תמיד, עם השאלות המעניינות. אנחנו נמשיך כל ערב חג לעסוק בנושאים החשובים האלה. צריך לזכור, רבים רבים בעם ישראל מתכנסים לחג השבועות. כבוד הרב, תודה רבה וחג שמח. תודה לכם, חזקו ואמצו, השם עמכם. אמן, אמן.
אנחנו נצא להפסקה קלה, מיד נשוב לנושא היום, ענייני היום עם השאלות שלכם מהבית. מיד. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, השאלות שלכם בנושא היום, ענייני היום, כותב לנו כאן, מי כתב לנו כאן? אלי אביטן. שואל, הממשלה יכולה לא לקבל את פסק דין של בגץ ולהרוס את ביתו של המחבל? לא. עומת, אני אגיד איך כן. זה משהו אחר. אתה מדבר עכשיו משפטית. עכשיו אני מדבר משפטית, לא, מאחר שבגץ, על פי חוק יסוד השפיטה, הוא יכול לתת צווים לרשויות המדינה, וכמובן שבסופו של יום אפשר שלא לכבד את אותו צו, אבל במדינה שבה אנחנו נמצאים כיום, בגץ בנתינתו את הצו הזה, הוא לא מאפשר לבצע דברים שבניגוד לצו. תראה, קודם כל, אני אומר, תסביר איך כן, תראו איזה יופי. אני אגיד לך משהו. קודם כל, ברמה העקרונית, כמו שאמרתי, יש מנטרה שקרית שאהרון ברק מפיץ אותה, כאילו כל החלטה של בגץ צריך לקיים. זה פשוט שקר וכזב, זה פשוט לא נכון. קודם כל, בגץ מוגבל, גם אין גוף בחברה דמוקרטית שהוא לא מוגבל בסמכותו. הוא מוגבל קודם כל על ידי הלשון המפורשת של חוקי היסוד, הוא מוגבל על זה שאנחנו מדינה ציונית ויהודית, הוא מוגבל על זה, בזה שאנחנו מדינה דמוקרטית, אוקיי? לכן, בפירוש, יש מצבים, כמו למשל, לדעתי, הפיתורים של אדלשטיין, שהצו הוא לא חוקי ואסור לקיים אותו. נשאלת השאלה, האם הצו הספציפי הזה נמצא בגדרי סמכותו של בגץ או לא? אני הייתי בא ואומר, אני האמת היא שאני פשוט מת לרגע הזה שכבר סוף סוף הרשות המבצעת והמחוקקת יתחילו בחזרה להתנגש בבגץ, כמו שאהרון ברק אומר. אני לא יודע שאהרון ברק ממליץ כל הזמן לשופטים להתנגש ברשות המבצעת ורשות השופטת. שיתנגשו בחזרה. אני מחכה שיגידו שהם לא רוצים לבצע, יהיה מצוין. הבעיה היא שאז יכול להיות בגץ לנסות לבוא להתחיל לפטר את אותם אנשים ולפגוע בהם. אבל ברמה העקרונית התשובה היא כן, במקרה הספציפי הזה אני רוצה לשמוע מה אתה אומר. אני אגיד לכם מה אני אומר. כשמחבל מבצע פיגוע, תוך שעתיים צריכים להוריד לו את הבית. אני בעד. ואז לא הגענו לא לבגץ ולא לבטיח, ואני אתן לכם דוגמה. נכון. לאבדיל. כשבוגי יעלון עצבן אותו שביצר זרקו אבנים, השתלט על הישיבה. אין הבדל גדול בין להשתלט על ישיבה לשנה ומשהו, שנה וחצי, יודע כמה היו שמה, לבין להרוס בית של מישהו. אין הבדל כל כך, לקחת את הבית בכל מקרה. ופה מדובר בבית של רבים, שבסוף אף אחד גם מהישיבה לא היה קשור לאירוע, אבל זה כבר עניין אחר. הם לא פנו לבגץ מערכת הביטחון, הם אמרו, יש סיכון במקום הזה, מהמקום הזה יש סיכון, מותר לנו לסכל את הסיכון. כאשר רוצים להיכנס לכפר ערבי, המעוללים שלנו, כדי לבדוק מי קשקש על קיר. המשטרה מרימה טלפון לצבא, הרי עובדים ביחד, אתם באים ללוות אותנו? הרי לא זרקו אבנים על יהודים, זה קשקוש בקיר, חייבים ליווי. אבנים לא באים, לא צריך כאבן. אייבן יש לה DNA, אולי יבדקו אותה בעוד 1,000 שנה. על הטוש, אין את הטוש, אז נביא את הצבא, אני אומר את זה בציניות. כן. הם נכנסים, הם לא שואלים את בגץ, האם אני יכול להיכנס לכפר הזה או לא. האם אני יכול לבדוק אנשים, או האם אני יכול להגיע למשה זוכמיר שגר באיזה יישוב, ולשלוף אותו בארבע הבוקר מהמיטה, בלי לשאול אף אחד, להיכנס לו הביתה. אם יש לי צו, או יגיד חצבי ביודעין ובהכרה, גם אם אין לי צו. הרבה, הרבה עניינים, לא, צבא לוף, לא בית משפט. בוא, אנחנו עכשיו מדברים על שהם רוצים, הם יודעים איך לבוא ולזה. כשמשרד הביטחון רוצה לעשות משהו, הוא עושה את זה. כשהוא לוקח פרויקט מסוים, הוא עושה את זה. יותר נכון, כשיש יהודים, הוא עושה את זה. כשלא מדובר ביהודים, הוא לא עושה את זה. אין ספק לחלוטין. בדיוק כמו שהשתלטו על הישיבה ביצהר, בלי לשאול אף אחד, בגלל מה שהוגדר סיכון ביטחוני, שהוא הרבה פחות, מה שעשו שם חמור, אבל הרבה פחות ממחבל, רוצח, שאולי גם המשפחה שלו כאלה, כן? באותו רגע לפרק את הבית. לא לחכות עוד חודשיים, סיסמאות, אנחנו נפרק, ושהם יודעים שהם לא יפרקו. אני מסכים לגמרי, זה נכון. הבעיה היא בעיה עיקרית אחרת. היא זכות העמידה שמקנה, שהקנה בית המשפט העליון עצמו בפסיקתו, שבו הוא קבע שכל אחד יכול לעתור אליו, ובעניין הזה צריך חקיקה באופן מפורש. הרי מי עתר? הרי בתחילת שנות ה-90, סוף שנות ה-80, מי שהיה יכול לעתור לבגץ זה מי שנפגע ספציפית מהחלטה של הרשויות. ולפלסטינים
אין בכלל זכות עמידה, לא הייתה להם בכלל זכות עמידה בבגץ. ופה קודם כל, הדבר הראשוני שצריך לעשות, זה לחוקק את החוק בנושא הזה. עכשיו, אדלשטיין זה משהו אחר, אני אסביר לך למה אדלשטיין זה משהו אחר. מכיוון שאם אדלשטיין היה מסרב לקיים את החלטת בגץ, לא היה ניתן לאכוף את ההחלטה הזו, מכיוון שיש לו חסינות ממעצר. בגץ לא יכול להוציא צו מעצר לאדלשטיין. אבל הוא יכול אחרי שהוא מסיים כהונתו. אחרי שהוא מסיים את כהונתו, זה כן. העבירה נשארת עבירה, נכון צריך להסביר. כן, אחרי שהוא מסיים את כהונתו ניתן, אבל באותו זמן, אם הוא לא היה רוצה להתפטר, אם הוא היה עומד בדעתו ואומר, אני לא מתפטר, אז הוא לא היה מקיים את החלטת בגץ, וברגע שהוא לא מקיים את החלטת בגץ, לבגץ לא היה כלי לאכוף את ההחלטה, במובחן מהמקרה שלנו, שהוא יכול לאכוף את זה בפועל על מי שמסרב לבצע את הפעולה. הבעיה עם בגץ, שהוא גם ממציא לעצמו סמכויות כל רגע. פתאום הוא ממציא סמכות שהוא יכול להפקיע. בוא נזכור, כל הבגץ הזה מבוסס על בסך הכל סעיף אחד בחוק. סעיף שמדבר על... הוא ייתן צווים למען הצדק, או משפט מהסוג הזה כללי ביותר. 15 א' לחוק יסוד. כן, בדיוק. ועכשיו, על סמך אותו סעיף כללי מאוד, הם כבר הגיעו לרמות מיקרוסקופיות, כמו למשל יכולת להפקיע לך את הסמכות, או לפטר אותך. מאיפה זה בא בכלל הדברים האלה? זה דבר שהם המציאו. ולכן, אחד הדברים שאנחנו נצטרך באמת לעשות במסגרת החקיקה, וזה יקרה, זה בעצם לעשות מהפך בכל מערכת המשפט, לשלול את הסמכויות מבג"ץ, לצמצם את זכות העמידה, בדיוק כמו שאתה אומר. בסופו של דבר להגיע למצב שנקבל בית משפט מאוד מאוזן, שיוכל להתערב בצורה מאוד מאוד מינורית בהחלטות, כמובן בצורה מאוזנת כמובן. שיתערב במה שהוא צריך להתערב. בדיוק, בדיוק. ואיך שופטי בית המשפט העליון מבינים יותר מאותם גורמי ביטחון שעובדים נונסטופ מול הפלסטינים ומול המחבלים, אלו שיוצאים לבצע פעולות, ובגץ יכול לבוא ולהגיד שבגלל שיעוי אנחנו לא נאפשר לכם לבצע את אותה הריסה. שים לב, בא איש שירות הביטחון אומר, הריסת הבית הזה יביא להפחתה ולצינון יציאת מחבלים עתידיים לפגוע ביהודים ישראלים. מה אומר בגץ? השיעוי הוא כזה שבגלל אותו שיעוי אני מוכן לפגוע בצינון של אותם מחבלים העתידיים, ורק בגלל השיעוי אני, במילים אחרות, בגץ מסכן. במהלך השבוע התראיין איש שירות הביטחון, שאומר, שהיה איש שירות הביטחון שנים, אומר שבחומת מגן, סיפור מדהים, בחומת מגן, כשלא שאלו אם להרוס או לא, נכנסו וכבשו והרסו, אומר שהאבות של המחבלים, על מנת שלא הרסו להם את הבית, היו מתקשרים לשירות הביטחון הכללי ומסגירים מראש את הילדים שלהם שעשו איזה שהם, מה שנקרא, אקטים שהם הולכים לבצע פעולת שתבין. מראש האבות ולכן היו מתקשרים ומסגירים את הילדים שלהם. והוא אומר, אם בגץ באמת רוצה לדעת האם יש לזה משמעות להריסת אותו בית בכל מצב, שיקח את ההקלטות של חומת מגן שהיו מתקשרים לאנשי שבק, והם אבות היו מסגירים את ה... יש הקלטות חדשות יותר של מנדלבליט, אפשר, אתה יודע, קודם בוא נתחיל מההקלטות... אתה אומר, נתחיל להקלטות טריות. כן, בוא נתחיל ממה שטרי, אתה יודע, טרי בתודעה. בתודעה, כן. בוא נתחיל עם הסיפור הזה. אני רוצה להקריא לכם רגע ציוץ עכשיו של חבר האופוזיציה, בצלאל סמוטריץ'. כן. כאילו, שאתה אומר ראש הממשלה בנימין נתניהו וחבר האופוזיציה בצלאל סמוטריץ', אז היה. בוא נשים את הדברים על השולחן, זו הזיה. סיפור מוזר מאוד. כן, מוזר, באמת מוזר. לכולם יש אשמה בעניין הזה, אבל זה לא משנה את התמונה. היום ישבתי עם מישהו מימינה, ודיברנו על הנושא הזה, ואמרתי להם, גם אם הייתם בפנים, ניסן קורן היה שר המשפטים. אין שום הבדל. נכון. זו הייתה הדרישה שלהם. אתם לא תשנו את התמונה. זה הסיפור רק אז, על תיקים. כן, אז לא, יש פה לא, תיקים, ויש פה גם את הוועדה עם השופטים, כל מיני דברים שאפשר לעשות חסמים כאלה ואחרים. אני לא קונה את זה. אבל שנייה, עוד מעט נגיע לזה, אני רק רוצה לקרוא את הציוץ של איש האופוזיציה, חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', שהיה לפני כמה ימים שר התחבורה, זה לא יאמן, לא יאמן איך, פה, היום איך אתה שר, יום שני אתה נוצא באוטובוס. וואו. פשוט מדהים. כן. 11 שופטים הוא כותב, ואף אחד מהם לא מעלה בדעתו על האפשרות שהציבור הישראלי לא לוקה בשום משבר חברתי או כשל מוסרי, אלא פשוט איבד את טיפת האמון האחרונה במערכת אכיפת החוק, שהם עומדים בראש הפירמידה שלה ובכתבי האישום שהיא מנפיקה, הרבה מאוד באשמתם, כי הרי הדג מסריח מאיפשהו. כך כותב. יפה.
השר לשעבר, בצלאל סמוטריץ'. הנימוקים האלו שהם בגץ... חשבתי שדגים יש רק בליכוד, אבל בסדר, נו. הנימוקים האלו שבגץ נגע בהם, וההחלטה של בגץ מוכיחה באופן חד משמעי כמה הוא מנותק, כמה הוא שוקל שיקולים שהציבור הישראלי לא נותן להם חשיבות. הציבור הישראלי, עם ישראל, מסתכל על המהות. על העמדות של הפוליטיקאים. בגץ מסתכל על שיקול... למה זה קורה, אתה יודע? בגץ מסתכל, שנייה, בגץ מסתכל על שיקול דעת בכלל של הפוליטיקאים, עם נימוקים שהם מוכיחים באופן חד משמעי כמה הוא מנותק מהציבור ומהעם. ובדברים שקשורים להחלטות העם, אתה צריך להיות מחובר לעם בשביל לקבל החלטות נכונות, אם בכלל יש לך סמכות לקבל את ההחלטות, כאשר העם. אמרה פרופסור רות גביזון דבר יפה, אמרה עבירת הפרת אמונים, העבירה שאתה מפר את אמון הציבור. אז אם אתה מפר את אמון הציבור, תן לציבור להחליט אם הפרת את האמון שלו או לא. לא לבית משפט העליון, אמרה את זה השופטת פרופסור גביזון. נקרא רק לפני הפסקה את מה שמשה טסה כתב, האם מנדלבליט יכול להכריח בשלב יותר מאוחר את נתניהו לצאת לנבצרות? מנדלבליט יכול הוא בעצמו לצאת לנבצרות, ויפה שעה אחת קודם, לא בכלל לצאת. לצאת, הרי שופט עליון, אתה לא תהיה אדון מנדלבליט, גם אני יודע, גם אתה יודע, זה גמור, זה אבוד, אומרים את זה גם כבר במערכת המשפטית, כל מיני גורמים. דבר על זה בהזדמנות קרובה. אז מנדלבליט, די, מספיק, הביתה, מספיק, הביתה, הביתה, הביתה. הספקתם לתפור את נתניהו, גמרת, סיימת את חלקך בפאזל הזה, עכשיו הביתה, פתור אותנו, עזוב אותנו, שאין לנו כוח לבוא להפגין בכיכר גורן במוצאי שבתות, אנחנו רוצים להיות בבית, אז לך כבר הביתה. הפסקה קלה, ואנחנו מיד, מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו, חברים יקרים. כותב לנו כאן הצופה היקר, ידיד יקר ואדם יקר ואיש נפלא, באמת, איש ארץ ישראל אמיתי. נועם ארנון, דובר היישוב היהודי בחברון. כותב כך, שופטי בגץ החליטו שרוב אזרחי המדינה אינם מוסריים. לא הייתה בהם טיפת מצפון ומוסר, היו מתפטרים ולא משרתים מדינה שרוב אזרחיה אינם מוסריים. אבל הכבוד והמשכורת יותר חזקים מהמצפון. הכבוד ומשכורת, יש להם גם לשכה אחר כך. ברור. כן? חגיגה? זה באמת, העם לא מוסרי. חשוב, מה שנאמר פה זה מאוד חשוב להבין את הנקודה הזו. הבסיס בעצם לכל המחשבה שלהם, אנחנו צריכים להבין אותו. הם בעצם לא חושבים שזה מדינת העם היהודי. הם חושבים שלצורך העניין מחבל פלסטיני ויהודים שווה זכויות. זה פשוט בן אדם שעשה איזשהו מעשה פלילי, ולכאורה יש מישהו שנפגע, אבל גג הדבר הזה, ככה הם חושבים. זו בדיוק הבעיה. אנחנו רוצים שיהיה לנו בגץ ציוני, נכון? זה מה שאנחנו רוצים. ובגץ כרגע זה לא גוף ציוני, אוקיי? זה גוף כרגע פוסט-ציוני. זה בדיוק מה שאנחנו מסבירים כל הזמן. ולכן, הפסיקות האלה של פוגלמן ואחרים, הם בדיוק המשך... בדיוק המשך לכל מה שאנחנו רואים כל הזמן. הכל בעצם, כמו שאמרתי, נובע מאותה חונטה, מאותו רצון בעצם לקדם את הפוסט-ציונות. זה בדיוק העניין. כן, בגלל זה, כמו שאמרנו, בגלל זה צריך להפריד את בגץ במובן הזה מבית משפט עליון לבית משפט לחוקה, לבית משפט לחוקה. ולכן ברגע שתהיה בית משפט, יהיה בית משפט לחוקה, שבו שופטי בית המשפט לחוקה ייבחרו באופן שהם ייצגו את כל מגוון האוכלוסייה, אז לא יהיה לנו עמדה חד משמעית של מוסרים או לא מוסרים. יהיה לנו פלורליזם שכזה, שבו ייתן ביטוי באמת לשכבות שיש בעם ישראל, והדברים האלו חייבים להיות כמה שיותר מהר ויפה שעה אחת קודם. אני מזכיר לך, לא רק ההחלטה שהייתה שבוע, הייתה החלטה שבוע בעניין של צו המניעה להרוס את בית המחבל. לפני קצת יותר משבועיים הייתה החלטה של בית המשפט העליון לקצר בעונשו של קטין שמניסה לרצוח ורצה להיות שעיד. אומרת זה בית המשפט העליון באופן ברור, לקצר את עונשו הורשע בניסיון רצח, לקצר את עונשו מ-16 שנה ל-14 שנה, מהנימוק, תבין שזו פעם ראשונה, כאילו בעבירות כאלו, okay. האם אנחנו צריכים פעם שנייה כדי להחמיר? האם אנחנו צריכים פעם שלישית כדי להחמיר בעבירות כאלו? יש עבירות שמספיק שביצעת אותן פעם אחת, אתה צריך במלוא חומרת הדין, במיוחד שזה עבירות על רקע אידיאולוגי שהוכח שהקטין, אותו קטין רצה להיות שהיד. באים בית המשפט העליון ומקצרים את עונשו מ-16 שנה ל-14 שנה, במקום להחמיר
בעונשו, והצבר ההחלטות האלו של בגץ בתקופה האחרונה, מוכיח באופן חד משמעי עד כמה צריך להיות שינוי, וכמה שזה צריך להיות יותר מהר. טוב, סמדי לשאלתך, שואלת אותי על ערוץ 13 שאלה. אני לא צופה לא ב-13, לא ב-12, לא ב-11, לא יכול לענות לך, מציע לך גם כן, לא לצפות. צפיק, לא יהיה לכם שאלות, לא תצפו, בלי שאלות, הכל בסדר. למה צריך לצפות במשהו שעושה לכם רע? לפעמים, אתה יודע, אני לא מבין את זה, תמיד אני שואל את השאלה, האם אתם תלכו להצגה או לסרט שלא מעניין אתכם? לא. אגב, הרי בוחרים להגיד... משהו, זה, אל תצפו ולא יהיו לכם שאלות. אגב, בועז, אני רוצה להגיד משהו בהקשר של הערוצים האחרים האלה, 11, 12, 13, כשאני... 11 זה ערוץ שלי ושל חרק שהוא כן, צוחק עלינו. בדיוק. העובדים שם מקבלים כסף מאיתנו. לגמרי. והם יורדים עלינו. אני רוצה לומר, אבל... יורדים על הבוס. שקרה שינוי, קרה שינוי מאוד משמעותי בהתנהלות שלהם. אני יכול להגיד לך שהייתי בחמישה בגצים קודמים, כן, ממשיב, במאוד חשובים, בהסתננות, בגדר, בייחוד משפחות וכו'. אני זוכר שהיינו מגיעים אז בזמנו לבגצים, באותה סיטואציה כמו שהגעתי לבגץ האחרון של 11 שופטים, כל, אתה יודע, כל הכתבים של ערוצי התקשורת היו ניגשים אליך, מי אתה, מה יש לך להגיד, אנחנו רוצים מיד לסקר אותך, זה נורא מעניין. אני רוצה להגיד לך שהגעתי לבגץ האחרון, הבגץ הזה, כן, עם ה-11 שופטים האלה האחרונים, אני מגיע, אני מסתובב, אני רואה את ערוץ 12 ו-13, את המצלמות שלהם, וגם 11 עומדים, והמצלמות שלהם מושבתות, הם לא מדברים איתך. המצלמות קבועות, אני רואה את גיא פלג וגליקמן משחקים טטריס, תקשיב, הם פשוט לא עוסקים בעיתונאות בכלל. אני הולך בשלב מסוים אמרתי לגליקמן, אמרתי לו, תגיד, גליקמן, אולי תשאל אותי איזושהי שאלה, אתה יודע, נשמע את הדעה שלנו, אז מה הוא אומר לי? הוא אומר לי, את העמדה שלך יש לנו כבר מספיק, תודה רבה, ובורח לאיזשהו חדר. תבין את ההקשר פשוט, זה פשוט מדהים. פשוט לא צריך לא לדבר עליהם, לא להזכיר אותם, ולא כלום, הכל בסדר. דוס תודעה. כן, ממש ככה. טוב, אנחנו רוצים לחזור לכבוד הרב שמואל אליהו, לברך את עם ישראל לפני החג החשוב הזה, מהחשובים ביותר, התורה נתנה לנו כל כך הרבה, עם מסורת ודיברות, זה המון המון דברים חשובים. הרב, חזרנו אל הרב... משהו לעם ישראל. אז שלום לכם, ולברך משהו מיוחד לעם ישראל, יש סיפור בגמרא. יש סיפור בגמרא על רב יוסף שהיה עושה סעודה מיוחדת ביום הזה, ביום חג השבועות. אמרו לו, למה אתה עושה חגיגה מיוחדת? למה? היה אומר, אילולי מתן תורה, איזה חשיבות הייתה לנו לעם היהודי? שום דבר. היום אנחנו נחשבים העם החכם ביותר בעולם, במספרים, ופי 150 מהעולם, אם אתה הולך לפי פרסי נובל. החוכמה של עם ישראל היא נובעת מהתורה. הייחוד של עם ישראל, אגם שהוא עם קטן מספרית, שני פרומיל מהעולם, החשיבות שלו היא עצומה. ממה באה החשיבות שלו? ממתן תורה. הוא אומר, רב יוסף, ככה. אני אעשה ביום הזה סעודה הכי מכובדת. היה לוקח, הגמרא אומר, איגלה פילטה, דבר מאוד משובח. כן, זה דבר מאוד משמעותי ביום הזה, להבין את החשיבות. צריך לשים לב, דבר מאוד מעניין, אני פעם אחת בדקתי וראיתי, שאם אתה מסתכל על העולם, איך הוא היה לפני 3,300 שנה, ואתה מסתכל מה עבר עליו מאז מתן תורה ועד היום, אתה מגלה דבר מדהים, שעשרת הדברות באותם ימים היו ממש פסה, לא לעניין, אנשים לא קיבלו אותם, פתאום כולם היו עובדי אלילים, אבל לאט לאט בתהליך היסטורי העולם לומד. לומד גם כיבוד אביהם, גם האדם לחברו, מבין שלרצוח זה לא טוב, לנעוף זה לא טוב, מבין שלעבוד אלילים זה מטופש, מבין שמערכת משפט צריכה להיות הגיונית ולא מרושעת. די רק לזכור שאצל המוסלמים היו קורטים יד לכל מי שגונב. אני מתאר לעצמי שמאות אלפים נחרטו להם הידיים, כי הם גנבו, ובאירופה היה מקובל לתלות מי שגונב כבשה. נאמר, כן? גם כן, מאות אלפים נתלו. עם ישראל ניצל. אם אתה גונב כבשה, שלם. משתיים או פי 4 ו-5, אבל לא קורטים לך יד. אם אדם גנב תפוח, לא קורטים לו יד. תחזיר שני תפוחים. גנבת ארגז, שלם שני ארגזים. היום העולם למד להבין את ההיגיון שבענישה הגיונית. דיברתם על מערכת משפט, משפט הגיוני. איזה נס, איזה טוב השם,
שאנחנו זכינו להיות נורמליים, הגיוניים, עובדים בהיגיון, לא רק במאה השנים האחרונות, אלא 3,300 שנה. ברוך השם, העולם לומד. העולם לומד כמה היגיון, כמה חוכמה, כמה טוב יש בעשרת הדיברות, ובכלל, בכל מצוותיה של תורה. אנחנו זכינו. זכינו, ולכן אומר רב יוסף, אני אעשה ביום הזה יום טוב, הכי שמח, אני אשמח את כולם, נעשה סעודה טובה, להודות להשם, תודה רבה לך השם, שאתה כל כך אוהב אותנו, ומעניק לנו כל כך טוב, אנחנו מודים לך, אנחנו אוהבים אותך אהבת עולם, כן, כמו שאתה אוהב אותנו אהבת עולם, אנחנו מחזירים לך אהבת עולם, זה היום הזה, זה יום חג השבועות, שבו אנחנו כל כך מודים לקדוש ברוך הוא, כל כך שמחים. וגם, צריך לומר, ביום הזה, אנחנו גם צריכים לשמח אחד בשני. הרי כל ימי ספירת העומר, כל כך ניסינו להשתדל, לתקן את בן אדם לחברו, שלא להיות חלילה כמו 24 אלף תלמידי רבי עקיבא, שלא נהגו כבוד אחד בשני. השיא של היום שבו אנחנו נוהגים כבוד אחד בשני, ועכשיו, חכמינו אמרו שביום הזה עם ישראל היו כאיש אחד בלב אחד. אבל השיא, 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 זה בחג השבועות. כן. חג השבועות זה היום שבו אנחנו צריכים הכי הרבה להאיר פנים אחד לשני. הכי הרבה להאיר פנים לאישה, הכי הרבה להאיר פנים לילדים. כי ביום הזה, השם מאיר לנו פנים באופן הכי, הכי מואר שיש. אנחנו רוצים לברך פה. את כל המאזינים, את כל עם ישראל. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יאיר לנו פנים, יאר השם פניו אליך ויחונך. כי באור פניך נתת לנו השם אלוקנו תורה וחיים, אהבה וחסד, צדקה ורחמים, ברכה ושלום. יהי רצון שהשם יברך את כולנו באור פניו כאחד. אמן, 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 אמן. תודה, תודה, כבוד הרב שמואל אליהו. חג שמח ובשורות טובות לכל עם ישראל. תודה רבה. חג שמח, שלום, שלום. שלום, שלום, עורך דין אילן ציון, שלום גם לך וחג שמח. חג שמח. עשה בזהירות הביתה, אתה נראה אותך עם האופנוע, חביבי, שבגץ לא יצא לך איזה תיק 7,000. הוא נוסע על פי חוק, לפי החוק של אילן ציון. בערך. אביחי חג'בי, עורך דין אביחי חג'בי, חג שמח לרחובות, חוגגים. כן, חג שמח לכל הצופים. כן, ברחובות כל הארץ חוגגים. חג שמח גם לכם בבית, צופים יקרים, אנחנו יחד עם כולם, הולכים לחג השבועות. נהיה כאן שוב ביום ראשון, בתוכניות הרגילות. אז המשך שבוע, סוף שבוע כזה ארוך ושקט, עם חג נפלא ושמח ושבת שלום. וגם כרגיל, תודה לכלל חיילי צה"ל שומרים עלינו מסביב לשעון. רק בריאות לכולם. חג שמח.